אנשים, כאן ליאם גיימינג, וגם שיניתי את השם שלי בסטים. כאן ליאם גיימינג, ואני משחק רוקט לוג, ויש אפדייט מטורף. טוב, נחכה כמה שניות. המחשב שלי ראיתם, הוא טוען מהר, הוא חזק. עכשיו פליי גיים, ואולי נשחק, בטוח נשחק היום בקונטר סטרייק, וגם קניתי סקינים מדהימים. וגם פה קניתי מכונית, אבל נכון יש את המכונית בלוגו שלי, בקיצור זאת המכונית. היום פרסט 3. בקיצור, אני רק עושה את זה כדי שלא ישים לי, כי זה מחרפן אותי. זאת המכונית, מה יש יום? זן. זאת מכונית גם טובה, אבל נלך על השלישית. היא קופצת גבוה, היום אנחנו נשחק בהופס אנדרו. טוב, פה זה אמור לתת לנו מהר, כי לא רואה סיכויים קיצור, אני עם גיימינג, ונעשה סרטון עם אוריאל. בטוח, כאילו. כפי שאתם יודעים, O.Y רויאל לא כזה ערוץ טוב. וגם, הוא אמר לי את זה בפנים מול פנים, הוא לא אכפת לו מכם. גם אני יכול להראות לכם הודעות בוואטסאפ. יש לו את ההודעות בוואטסאפ. הוא אמר, הוא לא אכפת לו מכם. הוא אכפת לו רק מהסאבים. וזה אני יודע בוודאות. מורל M, לדוגמה, הוא עושה כל הזמן לייבים. אין לו סאבים פעילים ל-O.Y. לעומת זאת, מוריאל, הוא הרבה יותר טוב. לפי מה שאני חושב, ולפי מה שאחרים חושבים. ועכשיו, ראיתם, סיימתי ראשון. פה בצד ימין. היום משחק רוקט ליג. בואו נראה, הבחור מושפל. 12-0 למוריאל. בואו נראה מה נשפיל. נגעתי בזה. תראו, המכונית קופצת גבוה. אז ככה, וואו, זה גבוה. תראו. ראיתם כמה זה... האם זה יהיה סל קרוב. ועוד מעט גם נתחיל לעשות גם אני לייבים, אבל לא כל הזמן, אל תדאגו. ובבקשה, תעזרו לי למלא סאב, לעלות ל100 סאבים. אתם לא מבינים, יהיו מלא טורנירים, מלא הגרלות, מלא דברים. וגם נעשה הגרלה על באנר, על לוגו. ואם זה יהיה סל, לא. כמעט. ראיתם איזה טוב אני ברוקט ליג? ראיתם, חסמתי אותו, ואז... טוב, בקיצור... ראיתם, הוא בא לשער שלו, עכשיו אני לוקח את זה, וליאם שחר, ליאם גיימינג, מה? בלו סוקר? ממש הייתי קרוב, התבלבלתי גם בין האחרוניות כזה זה. אז, אנחנו הכתומים, לא הבנתי. הכחולים, אז למה? פאקינג שטס! יש לנו אותו מכונית, אותו קעקועים, אין פלא. טוב, עכשיו אני שם נוסע. יואו!
קרוב, ראיתם את זה. אני צריכה להתרומם פחות. שיט. בחוץ. מוכר! סליחה על הצעקות. וגם תהיה על גלן בנר, לוגו, ואפילו אולי, אל תתפסי אותי במילה אינטו. רוצה לראות איך אני אוהב, ותוך כדי זה סלטות. אופה, איזה בלבול, עשיתי להם. קרוב. יופי, קיק. שוב, נגעתי בזה. הייתם הצלתי את זה. מה להיות? סלינג, לא. טוב, כן. דבי, דובי. לי אמגייני. הוא שמי, ורק שתדעו בלוגו שלי, האל זה ליאם, ולמי שלא הבין. הבחורים מספרים 2-0 להם, והעברנו ל2-1. יו, זה הסל שלי, זה היה שלי. ראיתם, באתי עד לסל שלי, ואז פירם! מושפע. שיט! ייי. איזה הבדלה. לא, אידיוט. שיט. ומה קורה אנשים גם ליאם גיימינג? זה היה בציני. לא, אבל באמת ליאם גיימינג, כי אם אני ליאם רויאל, אז אני אמור לשחק כל הזמן בקליש רויאל, אבל אני לא משחק כל הזמן בקליש רויאל. אז לכן שיניתי את זה ליאם גיימינג. וקרדיט למוריאל על הבאנר. קרדיט. ואם זה יהיה סל, קרוב. אויס גול. הייתם מסותחת ברוקט? ואם זה איקס. ואם זה סל זה יהיה מאז. לא, באמת, טוב, עכשיו נשחק כדורגל. רק שתבינו שאני אישית, אני מאוד אוהב את המגרשים. אולי אנחנו גם נקנה, כמו שם מוריאל. ותראו, אני רוצה להסביר לכם להתקוד. מכונית גרועה. מכונית חדשה. מכונית טובה. ביטבוקס. דמון,
זה עולה 4 יורו. טוב, לא נקנה אותה, וגם לא נקנה שום דבר. עכשיו אנחנו נשחק בקונטר סטרייק. מה אתה אומר? נשחק ביוטיובר לייב? אני אומר כי אף פעם לא עושים סרטון על קונטר, אז אני רוצה לעשות על קונטר. ומה קורה אנשים? היום אנחנו משחקים בקונטר סטרייק! מתיחות קצת לפני, כי איזה... אני אומר לא נעשה קומפ, כי אני לא שיחקתי הרבה זמן ואני גם רוצה את וזה האינבטור שלי. כל הסקינים שלי זה פה. אאו, הקרי ליין. בקיצור, אני אתן לכם זמן להסתכל קצת. וזהו. יש לי גם, תראו כמה טובות יש לי מלא. זה בגלל שאני טוב. זה סקינים גרועים בטירוף. כאילו, הסקין הוא יקר כאילו הצבע שלו. אתם מבינים? עכשיו אנחנו נשחק בדייס שיט בתור סיטי קומפ. מזל שלא התחלתי אותו. פינד אגיין דסט 2. רק שתבינו, רק שתקווים האלה זה נקרא דו, כאילו 2. תראו אותה, איקי. חיה. עכשיו איך אני יוצא מזה? פאק. טוב, נייס שוט. איך אני יוצא מזה לעזאזל? שיט. טוב, נצא מהמשחק ונתחיל חדש, מה נעשה? הנה. יופי, אני רוצה להראות לכם את האוואפ שלי. זה האוואפ. אני אעשה לכם F כדי שתראו מהו. יש פה מצלמה על הכוונת, אני לא יכול להראות לכם. פאק. טוב, אני עכשיו ישר F3, זה ישר קונה לי רד ליין. אוקיי. הוא ירג אותי גם עם האוואפ הזה. פוזי נוד. תראו, זה האקי רד ליין. נכון יפה? כן, מינימל וויר. אני אלך לקנות פצצות. טוב, עכשיו מתחיל. מאץ' כרגיל, בהתחלה אנחנו מתחילים עם כלום כסף, ואז עוברים למלא כסף. קיצור, יאללה, אקיפ. בואו נקווה שננצח את זה. אם אני מקבלת כאילו טבע, פאק, איך שהוא הלכה לברוק מפה. יופי, השטח פנוי. טק 9. פאק! טוב, עכשיו אם אנחנו נצחים את זה, יש הפצצה מתקתקת, הפצצה! שימות האמן. איזה טומטום. תראו את המפה במאפ. ובכלל, פצצה בכלל ביי. No. Go long. Hey. No. לא משנה, פצצה התפוצצה. הוא הלך בגלל פצצה, זה בסדר. Yes, I'm sorry. עכשיו בוא נראה מה אני יכול לקנות. יש, קודם כל מגנים. מגנים זה חשוב, אין לי מספיק למגנים. קנה את זה,
4 הפצצות היסוד. פלashbang, smoke and molotov. אני ארוץ ארבע נשמו. שיט. פאקינג. זה לא, הוא לא היה הורג אותי, פשוט אני ממש קצת חיים. כי אמרתי לכם, אני לא שיחקתי כבר שנה וחצי, קשה לחזור פתאום ל-CSGO, ברוקט ליג אני טיפה חלוד, אבל... גוד. נו, לך למערה. Okay, yes. The bomb שם. The bomb is there. The bomb there. אמרתי לו שהבומב נמצא שם. בומב here, בומב there. טוב עליך, מה זה 2 על מישהו עם טיפ החיים. הוא עשה את הטרק שלי. לא טרק שאני מצאתי, אבל טרק. שכאילו אתה צריך לעלות ואז מבזבז לך זמן. תפוק הוא גם יכול, לא משנה. דמוס. אין לו שם, what the fuck. הוא רק 6. עכשיו אני ארוג 50. טוב, זה לא יכול, כי ביחד 2 קבוצות אנחנו... עכשיו אני יכול לשחק נורמל. תראו את האקי היפה הזה בומבום. זה קרד להם. מה אתם יורים סתם? חתיכת אינפנטילים סתומים. מה? שנייה. יואו, פאק. שונא אותם, כנראה נקרואים. כבר לא שחקתי כל כך הרבה ששמענו. טוב, נראה לי אני צריך אותם. be careful. תחתי פן. הרג אחד. יש לו 9 חור. יש לו 9 חיים, ניצחנו, ניגענו, יחס. תקשיבו, שיט, בטעות קניתי טוב, לא משנה, הוא גם טוב. תקשיבו, מי שיכול לעשות לי אינטרו, אני אשלם לו $5. רק שישלח לי קישור בסקייפ. ויש לי 11 סרטונים יש לי. תעתי, רבתי לי. אני צריך להחליף כוונת. יש גם מורידים מוד ואז אפשר להחליף כוונת. אני הולך ל... פק, היה אחד מאחוריי, אחד מקדימה, מה? זה בן. טוב, בקיצור, זה נקרא. קונטר סטרייק CS. בקיצור, CSGO. תראו, עליתי ברמה.
נעשה משחק אחד ברוקטלי קטן, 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 קטן. ומי שיכול לעשות לי יתרון, תן לו $5. ביקשתי ממוריאל, אבל יש לו מסע למחשב, אז הוא צריך להודיע לי. כן, זה עדיין יופי. מה קורה אנשים? מה קורה? פייסקאם. פונקאם. טוב, כסף. קנסול! אוקיי, מה? יופי. זה כבר 20 דקות עברו? לא משנה. נעשה עוד 5 דקות, ואז נשים את הסרטון. מה קורה אנשים? כאן לי עם גיימינג. רק שתדעו שבאמת הערוץ של או.y רויאל, כפי שאמרתי בכמה סרטונים, זה עומר ויובל רויאל. ובקיצור, הם לא כאלה טובים. גם ברוקט ליג, גם ב-CSGO. על הפנים. בקלאש רויאל, טובים. אחד מהם. אני אישית ניצחתי את שניהם פעם אחת, הם ניצחו אותי פעם אחת. ככה זה בחיים. מנצחים מפסידים. טוב, ננסה את המגרש הזה, פעם שיחקתי בו. לא, יש לי לאגים, זה מגרש לא טוב. המכונית הזאת. אין פלא, גם לא בא לי להפסיד עכשיו. בקיצור, בוא ננסה. פריוויית מאץ'. אני לא רוצה פארטי אונליין, אני רוצה ניים פסוורד, מאיפה אני יודע? טוב, בוא ננסה ליצור משהו שיהיה 1 על 1. ג'וין פריוויית פינל, מאיפה אני יודע? טוב, זה ליצור, אני לא רוצה ליצור, אני רוצה להיכנס. אם עשינו פה, הנה, הופס, פרו and no boards. אוקיי, רמבל. וקריאט מאץ', מי שנכנס, ברוך הבא. לא רוצה. מה שיוצא, אני לא מרוצה. ידעתי. טוב, פשוט נשחק רגיל, אין לי כוח לזה. תקשיבו, אני אעשה בשביל... לי לא אכפת מהסאבים, אכפת לי מכם, כאילו מסאבים פעילים. זה שאתם עושים לי סאבים זה רק צ'ופר, אני רוצה שיהיה לכם הכי טוב. גם אני וגם מוריאל. אז תרשמו גם על מוריאל וגם אליי, ואל תשכחו לתת להם סאב. יאללה, סקרצ'ינג. מחפש. טוב, אני יכול בינתיים כבר ליצור מכונית במציאות. טוב, לא נראה לי שזה יהיה, אז נצא ונעשה עוד פעם. לא, מ9 לא נראה לי, אז אני מוכן כבר ליציאה, אבל אם זה יוצא מקש טוב, לא. ידעתי שלא. בום! אני שונא את המגרשים האלה, כאילו במיוחד את הקטע של הסקי הזה, לא מתחבב עליו פשוט. אני יודע שעשינו רוקט ליג בהתחלה. ME4? נו בחייאת! Drilling and scooching and longing and bumping and לא יודע מה. בינתיים נעשה טריינינג. ג'וינינג! די! טוב, אני לא יודע. אני רוצה לעשות לך משחק כדורגל. אני באמת חבר של מוריאל, אני מכיר אותו אישית.
תנו לייק וסאב, אני מבקש, כאילו תעזרו לי להגיע, אתם תרוויחו מזה, וגם אני. אבל אני לא מעניין אותי, הנה, הקטע של הסאבים. מעניין אותי אתם, מעניין אותי אם אתם פעילים או לא, מעניין אותי כאילו, טוב, לא משנה. נראה לי שיהיה פה לגם. יש לגים אבל פחות. אנחנו הכתומים? יופי. שיט, לא. ייי! חייב להגיע. לא! יואו. זה רעש הסתומים קיבלתי. איך מורה לעשה גול ברוורס? בום! גול ברוורס. יופידו. שיט. בום! נטרלתי לו את הטורנדו בכך שיריתי בו. לא, אני חייב לצאת. ייי! פס. טוב, גם יש לי טיפ על לגים, כי זה לא מסתדר עם המכוניות שאני אוהב, כאילו. מכוניות ש... לא נגעתי בזה, איזה פאק! מזל שלא נגעתי, כי אז היה נקל שמי. חייב לעוף קצת. לעוף לשמיים. שיט, איזה בס. בום! טוס לי מהעיניים! פיצצו אותי, יפה. Good game. אני לא יכול למלג עם המפגרים האלה. ייי. הצלתי אותו מגול. לא, ייי. גול. נראה לפה. נייס שוטים. נייס שוט. I got it. יו! יו! ראיתם? הצלתי את זה. הצלתי את זה. ראיתם איזה חיה אני? השתמשתי באגרוף. אתמול עשיתי שיחה עם אוריאל. תראו עד איפה הכדור לקח אותי. בקיצור עשיתי שיחה עם אוריאל, כאילו, ועם יוטיובר, שהוא אמר לי שתיהם ש-O.Y רויאל, הם גם אמרו לי את זה בפנים, אז אני מאמין להם בגלל זה. الطرنادو شغال حاجة عسات كله محسب حبيبتي do you need me Stormy need me do you let me גול הנה יש לי מגנט חייב למה העפת אותי? המגנט שלי לא נגמר. יש! האם זה יהיה גול? לא. חייב לקחת מהירות.
עכשיו יהיה לי קצת יותר קל. בום! באם! בום! אם זה גול נורא. לא, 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 לא. יואו, אני חייב להציל את הפומפה עם הפומפה. את הכדור עם הפומפה, אמרתי מה להציל. נודני. לא, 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 לא. איזה מניאק. לא נורא. שיט, יש עוד חצי דקה. לא נראה לי ננצח. המהלך הזה הוא המהלך שבוודאות הכי מביא גול. נודני. פאק, שמתי גול עצמי. יואו, זה יצא לא טוב על הסרטון, פאק. אבל אם זה היה לשער שלהם, זה היה גול יפה. אני חייב לתקן את זה במהירות. האור, בום! בום! אני חייב, או שהם פשוט פומים, או שהם... איזה רמות הם? לא, אתה צוחק עליי. וטעם, פרו, סמי פרו. אנחנו כולם בלי רמות. הפסדנו. חרות. אין סיכוי שנקבל טבעיה. מה פיניה איתנו? אבל לא משנה. זה הסרטון להיום, ויאללה ביי!